כן, מאזין נוסף. שלום נתן. שלום גם לך. מה שלומך? בינוני ומטה. למה? כל מאזין לפי איך שהוא שואל, אני עונה. למה? זו שאלה מיותרת. הבנתי. אתה בזמן גוש קטיף, ישבת עם אראל סגל, ואמרת לו שכל אותם העצורות שישבו חודשים במעצר ולא כמה שעות כמו דפני ליף, אתה אמרת שהם נעצרו כי כנראה הם אוהבות ששוטרים נוגעים בהם. אתה שמעת את זה ממני? אני שמעתי את זה ממך, כן. וזה היה סימן שאלה בסוף הדברים? זה היה בשביל שהמאזינים ישמעו איזה שדרן משדר להם. שאלתי אם היה סימן שאלה על הדברים שאתה מצטט מפי. לא הבנתי, מה זאת אומרת סימן שאלה? לא הבנתי. זה שאתה לא מבין זה עצוב מאוד. האם זה נאמר בהומור, האם זה נאמר בציניות או נאמר ברצינות? דפני ליף... שאלתי אם זה נאמר בציניות או זה נאמר ברצינות. זה נאמר ברצינות, חלילה בציניות. כן. אתה ציני מבין שנינו. מי אתה אגב? אני מאזין קבוע. ששמו? לא משנה. לא משנה, כן. אני אוהב את אלה שמתחבאים מאחור. אתה בטח גם כותב באינטרנט על מישהו שהוא בן זונה ולא חותם בשמך. אז בוא אני אגיד לך את האמת. אני באמת מגיב הרבה, גם בדף שלך. אתה נשמע לי כזה. יפה, אבל אני מזהה, אתה יודע, יש לי חוש ריח של כלב סלוקי במדבר. אני מזהה מניאקים בכל מקום. אז איך קוראים למניאק שמדבר איתך עכשיו? זה לא משנה לי, אבל אתה מזוהה כמניאק. כי אתה לא מזהה. כן. כנראה אתה לא כזה מוכשר, אבל לא משנה עכשיו, תקשיב. דפני ליף שנה שעברה סיפרה שהיא לא התגייסה ולא יכלה ללכת לצבא כי היא חלשה, יש לה כל מיני מחלות וזה. למה 10 שוטרים היו צריכים לעצור אותה מכל כך? 10. בוא אני גם אתקן אותך, אתה אמרת על הפקס של נווה קורן טועט, לא אומרים טועט, אומרים טועה. אני מתנצל שאמרתי טועט ולא טועה ואני שמח שמתקנים אותי בניגוד אליך. אז גם אני שמח שמתקנים אותי בניגוד אליך. עכשיו, זה דבר ראשון, ודבר שני, למה בכל מהדורות החדשות זה מה שפותח את החדשות, שדפני ליף המכובדת במרכאות נעצרה, וזה שמיליון תושבי הדרום רועדים מפחד וצריכים לערוץ למקלטים כל רבע שעה, זה כותרות משניות. זה עניין של העורך של התוכנית. כן, זה ידוע. שאני מניח שהוא שמאלני אדום. אני לא אמרתי, זה אתה אמרת. אני אמרתי שאני מניח שהוא שמאלני אדום. זה אתה אמרת. כן. עכשיו... וגם במקרה הוא תושב שדרות יכול להיות, אבל לא חשוב. כן, עוד לא ראיתי שום כתב שהעז לרדת לשם, לגור שם קבע. אוי, אתה מטומטם. נו, תמשיך. נכון. אתה עוד פרובוקטור קטן ומושתן. לא, חלילה. למה אתה יודע שבזמן שאתה מדבר איתי אתה מבזבז זמן, למה שלא תחשב ותכתוב איזה 10 טוקבקים מזוינים כפי שמתאים למוח המעוות שלך? כן, כמו שאמרת על כל הימין, שהם מעוננים, תולעים, מחרסמים, חס וחלילה, אני מעולם לא אמרתי כל הימין, בימין ישנם אנשים מקסימים. אני מוכן פה עם הקלטה. אני יודע שאתה ועוד כנופיית הזבל יושבים כל היום ומקליטים ומתעדים, כי אין לך מה לעשות, כי אתה פרזיט ומניאק. אז בוא אני אספר לך משהו. לא רוצה לשמוע את הסיפורים שלך. מאזין נוסף. פרסומות, סליחה, כרמית, את שולטת. כרמית השולטת. אתם מאזינים לזהבי עצבני עם נתן זהבי.